אחד, שעות הבוקר, תודה שאתם איתנו. עכשיו אנחנו אל הפינה שלנו, שיעור פרטי. בכל בוקר אנחנו מארחים את האנשים הכי מעניינים להרצאה, והבוקר איתנו דוקטור חיים דהן, פילנטרופ ואיש עסקים מצליח. הוא גדל בשכונת מצוקה בבאר שבע, והצליח נגד כל הסיכויים להפוך את חייו לסיפור הצלחה, והכל בזכות מעשה אחד מפתיע של נדיבות. לא הוא זכה שהיה ילד. המעשה הזה שינה את חייו. אז כיצד פורצים את תקרת הזכוכית והופכים חלומות למציאות, ואיך כל אחד מאיתנו יכול לשנות את החיים של האחר בעזרת מעשה אחד קטן של חסד. שיעור פרטי, מתחילים. בוקר טוב. כשאני מקשיב לדברי הפתיחה של נסלי, אני רואה עד כמה כל חיי הבוגרים מתנהלים בשני ערוצים מקבילים. אחד, הערוץ העסקי, כמייסד וכמנכ"ל חברת השקעות, והשני, ערוץ המעורבות והעשייה החברתית. אם תשאלו אותי איזה ערוץ מניב את ההשפעה, ההנאה והמשמעות העמוקים ביותר, ללא ספק ערוץ החברתי לוקח בגדול. היום אני רוצה לדבר איתכם על החשיבות של עשייה ומעורבות חברתית ועל כוחו של רגע חסד אחד, אפילו הקטן ביותר. יוצא לי לדבר הרבה עם אנשים על המונחים שהרגע הזכרתי, חסד, עשייה ומעורבות חברתית. קורית תופעה מעניינת. אנשים הרבה פעמים מסתכלים על זה כמשהו השראתי, מלאים ברצון טוב, אבל גם בהיסוס. בפועל נוצר אפקט הפוך. אין התגייסות מיידית לעשייה. למה זה קורה? אנשים הם יצורים קונקרטיים, כולנו. אנחנו מגיבים להתנהגות, למעשים ולדברים שאנחנו מבינים, דברים קרובים אלינו, שאנחנו יכולים לחכות וליישם. החלק ההשראתי הוא מרכיב חשוב, אבל הוא רק חלק אחד במשוואה. אם אנחנו רוצים לראות שינוי אמיתי, לראות את החברה באמת משתפרת וצועדת לעולם טוב יותר, השינוי חייב תמיד להתחיל במעשה, גדול או קטן ככל שיהיה. במקרה שלי, מעשה אחד שינה את מסלול חיי, ואחר כך את מסלול חייהם של הרבה אנשים אחרים. הכל התחיל כשהייתי בן 13 בארוחת צהריים בשכונה ד' בבאר שבע. אמא שלי, זיכרונה לברכה, שעבדה כטבחית במתנ"ס השכונתי, הזמינה את המורה החדשה לבלט במתנ"ס עם בעלה, פרופסור ברגמן, ציוני שהגיע מארצות הברית לעזור להקים את מחלקת מדעי המחשב באוניברסיטת בן גוריון. בין סירי הקוסקוס והסלטים, פנה אליי פרופסור ברגמן ושאל אותי, אתה יודע מה זה מחשב? לכאורה שאלה של שיח חולין, אבל היה שם משהו משמעותי יותר. הוא ראה את הילד הצעיר שעמד מולו, באמת ראה אותי ופתח איתי בשיח. השאלה הפשוטה הזו הייתה דלת מסתובבת מספר אחת, ששינתה את חיי. כולנו עמדנו בפני צמתים משמעותיים שרק בדיעבד אנחנו מבינים עד כמה מסלול חיינו מושפע מחוויות מפתח, ממעשים ומאנשים שאנחנו פוגשים בדרך, שיוצרים שינוי מהותי ומחלקים את חיינו ללפני ואחרי. השיח עם פרופסור ברגמן סביב ארוחת הצהריים הניח את היסודות למערכת יחסים מופלאה בינינו לאורך עשורים, ובעיקר התניע את הכניסה שלי לעולם מדעי המחשב והטכנולוגיה. בסיום הארוחה הזמין אותי פרופסור ברגמן לאוניברסיטה. שבועות אחרי קיימנו 6 מפגשים של אחד על אחד במעבדת המחשבים של האוניברסיטה שנראתה לי אז כמו מעבדת חלל. השער שהוא פתח לי היה שער לעולם של ידע והזדמנויות בלתי מוגבלות שעד אז היו חסומות ואפילו לא העזתי לחלום עליהן. מאותו הרגע הרגשתי מחויב לנצל את ההזדמנות שניתנה לי עד תומה, וגם להעביר אותה הלאה. הדלת המסתובבת השנייה, שיצרה שינוי מהותי וקרבה אותי צעד נוסף לעשייה המקצועית והחברתית שלי, התרחשה שנים לאחר מכן. לאחר שירות צבאי בצנחנים, התקבלתי ללימודי התואר הראשון במחלקה של פרופסור ברגמן בבן גוריון. לאחר סיום התואר, פרופסור ברגמן הזמין אותי אליו הביתה לבירה. הכרזתי בסיפוק ובחשיבות עצמית שסיימתי תואר ראשון ושאני מחפש עבודה. הוא שאל למה שלא אמשיך בלימודים. כל מה שעבר לי בראש הוא שאני הראשון במשפחה שסיים בגרות מלאה, ובמשפחה שלי באותה תקופה התואר ראשון היה בערך שקול לתואר אבירות. עניתי לו שאני רוצה לעבוד כי ביחס למשפחה שלי הגעתי להישג משמעותי. התשובה שלו הייתה, מה הקשר של רמת ההשכלה של המשפחה שלך
ליכולות שלך. והוסיף, מדוע אתה כובל את עצמך בכבלים מלאכותיים? השאלות הללו הדהדו לי בראש מספר ימים אחר כך. הקשר הסיבתי שעשיתי בין הסביבה בה גדלתי לאופק ההתפתחותי שלי הוא מלאכותי ומקביל. רוב המגבלות שיש לנו לגבי עצמנו הן תפיסתיות ולא אמיתיות, ולכן בכוחנו לשנות אותן. סיימתי תואר שני ושנים אחר כך השלמתי גם לימודי דוקטורט בהנדסה. אני האמצעי מבין 10 אחים ואחיות. רק ברגע שהאחים הקטנים שלי ראו אותי מסיים תואר אקדמי והבינו שזה אפשרי, כולם סיימו בגרות מלאה ומחזיקים בתארים שניים. זו ההתגלמות של המשפט המפורסם של גנדי. תהיו השינוי שאתם רוצים לראות בעולם. כשאנחנו רואים משהו קורה בסביבתנו, זו לא רק דוגמה, זו ההוכחה שאפשר. שלח לחמך על פני המים, אחת האמירות החשובות של חז"ל, היא הכרחית אבל לא מספיקה. אם פרופסור ברגמן לא היה רואה, מזמין, מדריך, מקשה ומאתגר בשאלות, אני לא יודע איך מסלול חיי היה מתפתח. יש לכולנו תפקיד כפול. פעם אחת לנצל את ההזדמנויות שניתנות לנו. הן לא פשוט נופלות לחיקנו. מישהו נתן לכם אותה. נצלו אותה ועשו איתה משהו. מה לעשות? נתון לבחירתכם בתוך עולמות התוכן שלכם. וכאן נכנס החלק השני במשוואה. איך אני מעביר את השרביט הזו הלאה? זה יכול להיות הדבר הקטן ביותר, כמו לראות מישהו בסביבתכם, אבל באמת לראות אותו, ולפתח איתו דיאלוג, ועד התחייבות למתן עזרה לאדם מסוים, לקבוצה או לעמותה. לכל מעשה יש משמעות, והוא דלת מסתובבת פוטנציאלית. החוויה המעצימה שעברתי בילדותי, במפגש עם פרופסור ברגמן, וההשלכות העצומות שהיו למעשה הטוב שלו על עתידי, הטילו עליי אחריות עצומה להעביר הלאה את המסר, להמשיך ולייצר הדים לעניין שהוא גילה בי ולאופק המקצועי שפתח בפניי. רצון זה הוביל אותי למעשה תיקון העולם הפרטי שלי, הקמת עמותת אופנים שפועלת לקידום שוויון הזדמנויות בחינוך על ידי הנגשת לימודי סטם לילדים ברחבי הפריפריה הישראלית באופן חווייתי. העמותה שאני גאה לשמש כנשיא הגיעה מדי שנה אל אלפי ילדים ביישובי הפריפריה, בצפון הארץ ובדרומה, ומאפשרת להם הזדמנות אמיתית ללמוד באופן משמעותי מקצועות טכנולוגיים ברמה הגבוהה ביותר. אנחנו מגיעים אליהם, אל הסביבה הטבעית שלהם, באמצעות אוטובוסים שהוסבו למעבדות טכנולוגיה ניידות. ההנגשה של טכנולוגיה וחינוך לילדים שאין להם גישה למשאבים האלה, עוזרת לגשר על פערים חברתיים לא פשוטים שכולנו מכירים בחברה הישראלית. חגגנו רק עכשיו 73 שנים של עצמאות. בשנים אלה הגיעה המדינה להישגים מדהימים בתחומים רבים ומגוונים. אבל לצד הקדמה וההתפתחות הכלכלית המהירה, אנחנו רואים נסיגה מהותית בחינוך ובאי שוויון, ונפערו פערים חברתיים עצומים. חשוב להדגיש שהאחריות העליונה לפערים האלה היא של המדינה, אבל כחברה, כולנו שותפים שווים במדינה. ככאלה אנחנו גם נושאים באחריות לבנות חברה חומלת, עם סולידריות חברתית וערבות הדדית. אופנים קמה כיוזמה של אנשים שאכפת להם, אנשים שחיפשו דרך לייצר שינוי חברתי אמיתי. היום, 17 שנה לפעילות העמותה, יש לנו למעלה מ-35,000 בוגרים. סקר חיצוני של בוגרי אופנים מצא שמספר הבוגרים שלנו מסיימים בגרות עם 5 יחידות במתמטיקה ומדעים, גדול פי 3 ביחס לממוצע הארצי. הישג לא מבוטל שאותי באופן אישי מרגש. מאחורי הסטטיסטיקה היפה הזו יש מאות פרצופים וסיפורי הצלחה שהתחילו מנקודת פתיחה מאתגרת, כמו שלי וכמו של כמעט כל אחד ואחת מהבוגרים. דותן, אחד הבוגרים שלנו ממושב מעגלים שבעוטף עזה, מתאר את ההשתתפות בפעילות אופנים כחוויית מפתח משמעותית שעם השנים הבשילה להישגים מדהימים כמו סיום קורס קצינים ותואר בכלכלה. מבחינתו אופנים קודם כל סיפקה את יצר הסקרנות שלו כילד וחשפה אותו לעולמות תוכן חדשים. זה יקנה לו ביטחון עצמי והוא יכול היה לבחור בבחירות שאפתניות ומשמעותיות יותר במסלול המקצועי והאקדמי שלו. דותן קורא לחוויה שלו באופנים מקפצה. מבחינתי, אם אנחנו מצליחים לגרום לכל ילד לקפוץ גבוה יותר בכיוון בחירתו,
דיינו. עשייה חברתית אדישה לרקע ממנו באתם, או לכל מרכיב נסיבתי אחר. כולנו יכולים וצריכים לפעול להצית את נר העשייה שכל אחד מחזיק, ויחד לייצר לפיד שמשנה מסלול חיים. נתקלתי לאחרונה בכלל מנחה שקבע ג'ורדן פיטרסון, פסיכולוג קנדי בספרו 12 כללים לחיים, שאומר כך: בעולם עמוס, טכנולוגי ותחרותי כמו שאנחנו חיים בו היום, כל מה שצריך לעשות זה להתעלם מרעשי הרקע ולהתמקד בלצמוח ממי שהיינו אתמול. כולנו עמוסים, עסוקים ונתונים להרבה התחייבויות. ועדיין, הדרך לגדול ממי שהיינו אתמול היא דרך העשייה והמעורבות החברתית, דרך עשיית מעשה של חסד. בתור אחד שחווה את תיקון עולם משני צדדיו, המקבל והנותן, אני יודע כמה כוח יש לרצון טוב בצירוף עשייה ממוקדת וצנועה ככל שתהיה. אני מאמין בכל ליבי שביכולתו של כל אחד ואחת מאיתנו להיות הפרופסור ברגמן עבור מישהו. תודה רבה. יפה מאוד. תודה רבה לך, ויש לנו גם שאלה מהבית, בזום. בוקר טוב לניר שני, מכפר סבא. שלום, כאן ניר שני, בן 22 מכפר סבא. היום אני עובד בחינוך בקיבוץ אפיק. והשאלה שלי אליך, בשורה התחתונה, שאתה מגיע עם האוטובוס לבתי ספר, איזה מסר אתה רוצה שהילדים יקנו? בדיוק המסר שאמרתי כאן, כל ילד יכול להצליח, לא משנה מה הרקע שלו, מה הסביבה שהוא גדל בה, לכל ילד יש פוטנציאל. אנחנו באמת מאמינים שכל קבוצת ילדים יש את הפוטנציאל. והרעיון של אופנים זה לתת להם במה כדי להביע את הפוטנציאל הזה, ובתקווה שיכולים להגשים אותו. אין שום מכשול שיכול למנוע מילד לקיים את מה שיש בפוטנציאל שלו. יפה. תודה רבה על השאלה. אני אשאל שאלה קטנה. היה לך את הילד הפרטי הזה ששלפת אותו ושאלת אותו את השאלה כמו ששאלו אותך? שפתחת לו ממש את הדלת ואמרת, אותו אני אקח כמו שלקחו אותי? היו לי כמה. היו כמה, כן. היו כמה. אפילו ילד שאנחנו בעצם אימצנו, לא באופן פורמלי, וזה ילד שבאמת לא האמין בעצמו, והוא חשב להישאר כחובש בצבא. היום הוא סיים כבר תואר שני, הקים משפחה, וזה מדהים. אנחנו רק צריכים לתת לילדים להאמין בעצמם. אם אנחנו נותנים להם להאמין בעצמם, ברגע שהם חווים חוויות הצלחה, השמיים הם הגבול. לא רק בשנים שבהם אתה ילד, אני חושבת שמוביליות חברתית קורית הרבה בצבא, מפקד שמאמין בה. נכון, מישהו שיראה אותך. אבי בניהו שלף אותי מחיל חימוש ושם אותי באליטה של דובר צה"ל, אני הרבה בזכותו כאן היום, הוא האמין בי. יפה. כאילו, ממש חווה לו את זה. תודה רבה על ההרצאה המרתקת, והלוואי שאנשים באמת יעבירו את זה הלאה, כמו שאתה אומר. תודה רבה. מיד אחרינו פאולו וליאון.